הים האדום מתחממת. האיראנים מבינים היטב את משמעות סגירת ים סוף והפעלת הפרוקסים החותים לשיבוש הסחר הימי באזור. האיום הביטחוני על ישראל עלול להביא מהר מאוד לאסון כלכלי על המערב כולו. הים האדום הוא מסלול ימי עיקרי בסחר בין המזרח למערב. בחודש שעבר השתלטו החותים על אונייה בבעלות ישראלית. אמש נפגעו שתי אוניות מסע בריטיות בסמוך למצרי באב אל מנדב, כ-70 קילומטרים מחופי תימן. A British cargo ship which has come under attack in the Red Sea. אוניות הצי החמישי האמריקאי בזורות בים האדום ומסייעות לישראל בירות טילים וכטב"מ מתימן ומהאזור ועשויות לתקוף מטרות צבאיות. כלי תקשורת בארצות הברית אישרו הלילה דיווחים ערבים על כך שצבא ארצות הברית חיסל אתמול בשעות הערב מספר לוחמים מהמיליציות הפרו-איראניות בעיראק. The US launching a drone strike killing 5 Iranian proxy fighters in northern Iraq and stopping what would have been yet another attack on American troops in the Middle East. חברת הספנות צים הפנימה במהירות את האיום התימני והחליטה לשנות את נתיבי השייט שלה מהמזרח הרחוק אל המזרח התיכון דרך יבשת אפריקה. These incidents continue, either shipping companies will stop shipping, will divert, it will cost them more to divert their path, and insurance rates will go up. Right. And at some point, somebody, US principally, perhaps Britain, will start taking action to stop this. מה שגרם לזמני הובלה ארוכים הרבה יותר לישראל, אירופה וארצות הברית. נפט וגז כמעט לא מגיע לאירופה. צריך לזכור שהחות'ים מציבים בעיה לא רק לישראל, זו בעיה כלל עולמית. לכן הגיעה ההודעה האמריקאית שאיראן היא שמאפשרת את ההתקפות על החות'ים. ההודעה הזאת מקפלת בתוכה איום כלפי איראן. איראן כבר לא מסתתרת מאחורי הפעולות ההתקפיות של החות'ים בים האדום. סביר שנראה מעורבות צבאית התקפית גוברת של ארצות הברית באזור, ואולי אף כלי שיט אחרים של מדינות נאטו, סעודיה ומצרים. מבחינתן, האיום על נתיב הסחר של הים האדום הוא ביטחוני וכלכלי על העולם המערבי כולו.